אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. זה היה ממש הרגשה של לחיות רגע בלתי רגיל, חד פעמי בחיים שלה, חד פעמים בכלל בהיסטוריה. הנה, יש מדינה. בן גוריון היה לו קול מאוד גבוה, אבל הוא דיבר באופן מאוד תקיף. מילים כדורבנות, קטחות כאלה. זה אירוע היסטורי בשביל כל אחד שהיה שם, בלי שום ספק. קצר, לי הוא נראה ארוך, אני עמדתי כל הזמן, וחיכיתי שיגמר. זה כבר לא יותר היום במוזיאון, זה הלך. בסוף יהיה טוב, אולי. מה דעתכם? התפקחתי אל תוך המציאות מהחלומות הנאורים שלנו. ציונות הלך הצידה בשביל הכסף. תמיד באים לי דמעות לפעמים. מה שעשו מהמדינה הזאת. מה הרווחת? מה הוא הרוויח? סרט. קמה מדינת ישראל, קמה הישיבה הזאת.